פעמים קורה. ברגע שאתם אומרים את השם שלכם, התמונה שלכם והתיק שלכם עולה במחשב. אנחנו יכולים לראות עם מי אנחנו מדברים, וכל דבר שקבענו איך לעבוד עם כלב נכנס למחשב. כשאתם רשומים, תגידו מי, אתם המדריך פותח הלטי או ג'ן קדידר, כמו שאתם רואים על פיצי, עם כזה קולר שהוא נמצא על האף, אתם רואים? או עם קולר חנק, כמו שאתם רואים, חלק מהכלבים עם קולרי חנק, הם לא הקולרים שאנחנו ממליצים, אבל דברים כאלה. אם אנחנו חושבים שצריך פחות, אנחנו עובדים עם חנק בד, כמו שאתם רואים על הכלבה, על סופה, או מאור, הוא פשוט נסגר פחות טוב, הוא נותן פחות לחיצה. להכאיב לכלב כדי שיבצע, יש פה תקלה באילוף. אוקיי? המטרה היא לא להכאיב לכלב, וכלב שמבצע מתוך פחד או כאב, זה לא נקרא משמעת, זה נקרא הפחדה. בסדר? המטרה שלנו לתקן אותם, והצורה לתקן אותם היא לגרום לו להבין באותו רגע שהוא עשה משהו שאני לא מרוצה ממנו ולהתנהג